מעניינת על האנרכיה בישראל. ערוץ 14 שואל שאלה טובה, מודעה מרכזית, מחאה או אנרכיה? נו, נראה מה שאתה אומרת. אם כן, מה מופיע בטבלה? האנרכיה בישראל ותשפ"ג. כן, צריך לדעת, אותיות לא שגרתיות, בכל זאת מופיע תשפ"ג, הבקעה האנרכיה בישראל, והדילוג הוא בשסע עבירות, המצוות לא תעשה, שסע 365 זה גם גימטרי השטן עם הכולל, ככה שגם בדילוג של האותיות, מספר האותיות, בשורה גם יש לימוד שיש פה עסק שלצרינו כנראה תוצאה של שעשה, שמשעשה בנו, עבירות שעושים והסתן. בכל זאת, מה יוצא פה? כן, האנרכיה בישראל, זה הפגישה הכי טובה, אנרכיה בישראל. ספר דברים שכנגד האלף שלנו, וגם מעניין, לא בהרבה פרקים. אתם רואים שזה מקף ב', מסוף קף ב', עד קף ת' תחילה, למד, בכל זאת, שטר לא גדול, אבל מה זה מלמד אותנו פה? אנרכיה בישראל, מי דוחף את זה? ביידן כמובן, ואדום, אדום זה אירופה וארצות הברית, ידוע. הפילי פלאים שרואים פה מי דוחף את זה הערב רב, השמאל, הערב רב זה הכוח של הסם, כן, המלאק, נו, יש להם את הערב רב, אין לפיד, אלה ששונאי התורה נגד השבת, נגד הקדושה, הם ששולטים, זה מה שאומר הזוהר, כן, לא יומן, דילוג קטן של ערב רב, אדום ביידן, ונראה עוד פה, נראה פה דברים אחרים, מופיע פה גם לפיד, למטה מופיע לפיד שחור, ארצות הברית כפי שראינו שם, זה מעניין. והשר של השמאל, זה הסמכל, כן, אמרנו הרבה פעמים שסמכל זה, המדרש שם זה כוחות רוחניים שעושים לסמות, עיני כן, לא רוצים משהו ככה, לא רוצים שהקדוש ברוך הוא יתערב בעולם, כן? רוצים לסמות עיני כן בעולם. נו, וזה השמאל, גם זה הרבה בשמאל שלנו, מרץ, לפיד, ליברמן, שונאי תורה, שונאי שבת, נגד התורה והמצוות, הצניות וטהרה. דילוג די קטן שמביא עם הסם וגם עם הערב רב. יחד עם זה, יש פה דברים קצת מפחידים. כן, ייתכן שאיראן תקפוץ על העגלה, שיש פה מלחמת אחים, שיש פה לצערנו טייסים שלא רוצים לטוס. אז הזדמנות יפה לאיראן. אז יש פה משהו מעניין, מופיע פה איראן עם איום. כן, איראן יש לה איום של אטום, מעניין שיוצא אטום בהגבלה פה ואנרכיה, מעניין, גם טיל יוצא פה בהגבלה, נו, יש להם הרבה טילים, לא חסר להם, יכולים חס ושלום, בכל יש פה תופעה מעניינת, כפי שאמר מצד אחד, האנרכיה בישראל, ישראל שיש ערב רב, יש שונאי תורה למעשה, מהשמאל, ומעורר הרבה קטגוריה בישראל, בשמיים ידוע מפורסם. וזה מה שמופיע פה, השמאל מופיע פה, והסמכל כמובן. והאותיות, ראינו כמה פעמים שמספר אותיות בשורה זה לא סתם, זה לימוד. יש לנו את האמן של היום, המנאי, כן, זה האמן של... ומתאים מה שהגמרא אומרת, אם ישראל לא עושים תשובה, ברצון מעמיד על המלך קשה, שגוזר גזרות קשה כמו שהרן, כן? זה הלשון של הגמרא, מעמיד על המלך קשה כאמן, גוזר גזרות, ועושים תשובה, אולי זה הרי עמד פה, בפסוק הזה, ואתה תשוב ושמעת בקול השם אלוקיך, כן?
זה מה שהרמב״ם אומר, הגמרא אומר שיעשו בו, כן? שאיראן יהיה לה בקנה את האטום, אז כנראה שישראל היא בכל זאת תשובה, כמו בששת הימים, אבל לא עשו כל כך הרבה, אבל בכל זאת, הרבה עשו תשובה, ישיבות לבעלי תשובה שזכנו ללמד בהן, אבל נו, כנראה שהאטום בקנה קצת יביא יותר בעלי תשובה. בכל זאת, ואתה תשוב, זה מה שכתוב פה, דרך אגב, יש פה הרבה פסוקים של תשובה. והשיבות הלבבך, כן, אבל כל הדברים האלה, הברכה והכללה, בדיוק מה שקורה היום, צד אחד ברכה ברוך השם, צריך הכללות, טרוריסטים, רוצחים, טובחים, שילוב של כללה ברכה, יש עוד ישראל, נחמד, יופי, אבל כמה נהרגו, נטבחו, נרצחו, לצערנו. בכל זאת, טבלה מעניינת ואקטואלית, הבג"ץ גם מופיע פה, הבג"ץ גם מאוד, מאוד אוהב את הרפורמה. הבג"ץ מופיע פה, שמאל, ולצערנו מצב מאוד לא פשוט. אם כן, יש פה תשובה לערוץ 14. מחאה ואנרכיה, אנרכיה, ברור שאנרכיה. אם כן, זו טבלה שמצאנו, נו. מאוד מעניין, דרך אגב, שבאמת זה מקום קטן, שטח קטן, וההופעה מעניינת, בדילוג משמעותי, האנרכיה, אטום, בהגבלה, זה מראה כנראה שהאיום הוא רציני, כן, איום רציני, טוב, שפירה ממשלה. אם כן, רבותיי, מה נעשה? מה נעשה? נעשה תשובה. כי אני ישראל נגלו תשובה, וזה כל ההתפתחויות האלה שקורים עכשיו, זה הכנה למשיח, פשוט מאוד. הרס המדינה, זה ידוע מפורסם, המהר"ל אומר שלפני שבונים משהו חדש, צריך להרוס את הישן. מה נעשה? כל דברים לא פשוטים קורים, וזה מה שאתה אומרת, כן? כל מצוותיי, חוקותיי, שהולכים לצלחם היום תעשו, כן? הוא בא לך כל הקלעות האלה בסיגוך, שלא מקיימים את התורה ואת המצוות. כן, טבלה מעניינת, אקטואלית מאוד לימים האלה.